אתה שואל איזה פוליטיקאים מצליחים יותר, זה הפוליטיקאים שיודעים לתת את הכותרת, גם אם מאחורי זה אין כלום. אני יכול לספר לך מהחוויות האישיות שלי, כאילו עד כמה הפער בין להיות פוליטיקאי לבין מי שאני הייתי, זה הפער כזה גדול. אתה לא יודע את הדברים הבסיסיים. א', ב', אתה לא יודע, שאתה צריך לבוא לרעיון עם כותרת. אני זוכר שהייתי שר, והיה איזה אירוע גדול בחיפה עם 8 בערב, ואני ברבע לשמונה מתקשרת אליי המגישה, לא משנה שמה, ושואלת אותי, מה הכותרת שאתה נותן לי? בסדר, מה הכותרת? כאילו, אני אדבר, ואת תחליטי מה הכותרת, את תשאלי אותי שאלות, ואני... עכשיו, זה לא עובד ככה, בסדר? זה לא עובד, אתה צריך לבוא עם כותרת.